בישראל חיים למעלה מ-700 אלף תושבים בגיל זקנה. רבים מהם מופנים אלינו, אל המוסד לביטוח לאומי, לצורך תביעת גמלת סיעוד, המוענקת לזכאים על פי חוק. אך מי מהם אכן זכאי לגמלה? שמי רות, ואני בת 72. אני חיה לבדי, ולאחרונה אני מתקשה בפעולות יומיומיות שבעבר היו פשוטות. גופי כואב, והתפקוד בבית אינו כפי שהיה בעבר. אני זקוקה לעזרה. הרופא המליץ לי לפנות לביטוח הלאומי בבקשה לתביעת גמלת הסיעוד. שמי אסתר, ואני בת 73. מצבי הגופני התדרדר מאוד לאחרונה, ואיני מתפקדת עוד כפי שנהגתי בעבר. פעולות יומיומיות בסיסיות קשות לי, ואיני מסתדרת עוד לבדי. אני זקוקה לעזרה צמודה בבית. לפי חוק ביטוח סיעוד, זכאים לגמלה זקנים הגרים בבית וזקוקים לעזרת הזולת בפעולות היומיום. הגמלה מעניקה לזקן טיפול אישי על ידי מטפלים ומטפלות, וכן סל שירותים נוסף. הגמלה אינה באה להחליף בני משפחה, אלא לסייע להם ולדחות סידור מוסדי. המוסד לביטוח לאומי, בשיתוף עם משרד העבודה והרווחה, שירותי הרווחה ושירותי הבריאות, מפעיל ומבצע את החוק. כ110,000 זקנים בישראל נהנים מגמלת הסיעוד. ממוצע הפניות החודשי לביטוח הלאומי עומד על 8,000. מחציתן נדחות בשל אי התאמה, ובן אף מתוך אי התאמה מוחלטת לדרישות הזכאות. צופים יקרים, אתם הגורמים המפנים. רק אתם יכולים לשנות נתון זה ולהביא לירידה משמעותית בכמות פניות הסרק. גמלת הסיעוד של הביטוח הלאומי היא משאב התמיכה העיקרי לזקנים בישראל, עובדה שיוצרת עומס פניות למוסד. ברבים המקרים, ההפניות הינן של זקנים הנמצאים במצוקה מסוימת, שהיא לבטח לא נעימך, אינה מצדיקה לצערנו זכאות לגמלת הסיעוד. מצבן של רות ואסתר מאפיין מצב של זקנים רבים בישראל המופנים לתביעת גמלת הסיעוד. אם תתבוננו בקפידה, תוכלו גם אתם להבחין בהבדלים בין שתי אנשים. לנו חשוב כי כל גורם המפנה להגשת תביעה לסיעוד יכיר היטב את הקריטריונים שנקבעו בחוק. הכרת הקריטריונים היא תנאי ראשוני להפחתת פניות הסרק. בואו ונעבור על התנאים. התובעים הינם גברים בני 65 ומעלה ונשים בנות 60 ומעלה, תושבי ישראל. התובע גר בקהילה ולא במוסד. הכנסות התובע אינן עולות על סכום סף שנקבע בחוק. התובע נמצא זקוק במידה רבה לעזרת אדם אחר בפעולות היומיום הבסיסיות שהן להתלבש, להתרחץ, לאכול, לטפל בהפרשות ולהתהלך בבית. הבדיקה אינה מתייחסת ליכולתו של התובע לבשל, לנקות, לצאת מביתו וכדומה. אנו פונים אליכם, אנשי המקצוע, המשפחות, וכל הגורמים הפרטיים והציבוריים המטפלים בזקן או מספקים לו שירותים. בואו נפעל יחד. על מנת להפנות לביטוח סיעוד את האוכלוסייה המתאימה בלבד, זו שמצבה התפקודי אכן מצדיק זאת. הצגנו בפניכם את תנאי הזכאות. הקפידו והפנו אלינו רק את המתאימים באמת. ייעוד משאבי החוק לאוכלוסייה המתאימה חיוני היום יותר מתמיד, כשחרב הקיצוצים מאיימת על כולנו. כיום מוטל עלינו לבצע את עבודתנו ביתר אחריות ושיקום דעת, לכבודו של הזקן ולהבטחת הגמלה בעתיד.